אני ציירתי מאז גיל בית ספר, אבל כעיקרון אני הייתי פרסומאית הרבה שנים, והחלום הזה כינן בי במשך הרבה זמן. כשהייתי בחופשת לידה עם הבן שלי, פתאום נוצר רווח של כמה חודשים, ואמרתי, אני אלך להגשים חלום, ואני אלך ללמוד ציור. זה פשוט הפך על פיו את מה שאני חשבתי שיכול להביא לי סיפוק. הלימוד של הציור הביא אותי לידיעה שאני רוצה לעסוק בזה. בהתחלה עסקתי יותר במופשט, ואני מאוד נהנית מהתהליך שבו את רואה דברים במציאות, ואת הופכת אותם למשהו שהוא לחלוטין משהו שבעיני רוחך. במשך הזמן נכנס קצת נטורליזם לעניין, התייחסות לטבע, או איזושהי אינטרפרטציה צבעונית ומיוחדת שלי לטבע שאני רואה מסביבי. זה יכול להיות אנשים, שאני מציירת אנשים, זה יכול להיות נופים, וזה יכול להיות רגשות, שאותם הרבה יותר קשה להביע. נוצר מצב שאנשים ביקשו ממני שאני אלמד אותם איך מציירים, ומצאתי את עצמי שאני יכולה לעשות את זה. אני מלמדת בצורה שיטתית, אבל גם נותנת המון רווח ואוויר לכל תלמיד להביע את היכולות שלו בהתאם לגישה שלו, כי בסך הכל כל אחד יש לו את הדרך שלו, זה כמו כתב יד. ואני מוצאת בזה הרבה סיפוק והנאה, כשתלמיד שהוא בא כמו טאבולה ראסה, פתאום מתחיל להתפתח, מפנים את כל מה שאת מלמדת אותו, ואז יוצא לתערוכה. משחקת בקבוצת תיאטרון, אני גם שרה, כותבת ספרים, וברוך השם שהחיים אפשרו לי להגיע לזה, אבל ההנאה, אני חושבת, הגדולה ביותר שלי, היא פשוט לעמוד מול הקנבס ולצייר, ולשכוח את העולם, ובעצם אני בונה לי עולם משלי, בתוך ועל גבי הקנבס.